ביזקאסט, פודקאסט העסקים של ישראל. הבית להתפתחות עסקית, שיווק, מחירות וכל מה שחשוב לבעלי עסקים. עם תומר לוינסקי ועדן לוין. אז שלום, ברוכים הבאים לביזקאסט, כאן תומר לוינסקי ועדן לוין. אנחנו מארחים היום את ספיר זיסמן, שמגיעה אלינו. ספיר יש לה מכללה ויש לה הרבה מאוד דברים שהיא עושה, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותך אצלנו בביזקאסט. תודה רבה שבאת. ספירי גם יש את עסקים וגם אימא במשרה מלאה. כן, התקשקשנו על זה הרבה לפני הפודקאסט, אבל אני גם ככה אציג את עצמי. בוא נתחיל במי שבאמת לא מכיר אותך עדיין, אז ספרי לנו קצת עלייך. אז ספיר זיסמן, כמו שאמרנו, בת 31, אימא לאלמה ואמה, שתי מקסימות בהפרש של שנה וחצי, אז אחת בת חצי שנה ואחת בת שנתיים, זה אומר שזה היה כמה שנים מאוד אינטנסיביות של אימהות במשרה מלאה, אבל על זה כמובן גם העסקים שלנו, שלי ושל איתי בעלי, יש לנו את המכללה, שזו מכללת ספיר זיסמן, אנחנו יושבים ברמת גן, מכללה שמתעסקת בכמה תחומים, ליווי עסקים, עמידה מול קהל, NLP, שוק ההון, התפתחות אישית, יש לנו את אפליקציית אקסטרבי, שזו אפליקציה שהיא מהממת, זו אפליקציה שמבוססת על טכנולוגיה של בינה מלאכותית, שהיא בעצם מתאימה מהעולמות של המדיטציה והתכנים של ההתפתחות האישית, לכל אדם בנקודה שהוא נמצא ספציפית, את התוכן שהוא צריך, לפי הבינה המלאכותית שיודעת להתאים לו את זה. סופר מעניין. ועוד הרבה דברים שאנחנו עושים, יש לי פודקאסט משלי, אישה השראה, ולאיתה יש חברת גיימינג, ופועלים גם ביזמות במשרה מלאה, וגם בהורות במשרה מלאה. כל הכבוד זה את עושה בגיל נורא צעיר, אז תני לנו קצת בקצרה, איך התחלת, איך הגעת לכל זה, איך היום להגיע למצב שיש לך מכללה, במיוחד שאת בת 31, את ממש צעירה, וכבר הספקת את הכל, מאיפה זה מתחיל, מאיפה זה מגיע, מתי המכללה מתחילה? כן, אז זהו, אז קודם כל אמרתי לכם גם לפני כן, זה מי שעוקב אחריי כבר הרבה שנים יודע שהמקור שלי, זה הגיע מתוך עולמות של NLP והתפתחות אישית. זה היה, תראו, האמת שמהרגע שהשתחררתי מהצבא, יזמות, אני ואיתי ביחד מגיל 17. שתבינו רגע כמה שנים אנחנו ביחד. מה, הכרתם בבית ספר? הכרנו, הוא במקור מהרצליה, אני במקור מגבעתיים, הכרנו דרך חברים משותפים. בגיל 17? בגיל 17. וואו. איזה אלופים. זה הרבה שנים. זה עניין כמו בעסקים של התמדה? לגמרי. אז אנחנו גם שותפים לעסקים, אבל גם שותפים לחיים בגיל מאוד צעיר. ומאז ומעולם היינו כאילו יזמים. זאת אומרת, אני חושבת שאני יכולה אצבע אחת לספור את הפעמים שהייתי שכירה בחיים שלי. והיית? במקדונלדס. כשהייתי בת 16, עבדתי שם, זהו, מאז כאילו לא הייתי שכירה. זאת אומרת, לפני הצבא היית, עד אחרי הצבא, נגמר. נכון, לגמרי. ואחרי הצבא חיפשתי באמת את הדבר הזה, שאני אוכל לבטא את עצמי בו, ובכלל הלכתי לכיוון של אופנה, פתחתי עסק בתחום האופנה, זה ככה היה המקום. מה זה עסק בתחום האופנה? הייתי מעצבת. למדתי איזה שנתיים עיצוב אופנה, כשהשתחררתי מהצבא, באתי מבית רצו בשבילי ללכת ולחפש איזושהי דרך שהיא מאוד בטוחה, אבא שלי פתח עסק שהוא הצעיר, העסק הזה נפל מכל מיני סיבות כאלה ואחרות, וגדלתי בבית כאילו מאוד, הייתי חרשנית, משרד ראש הממשלה בצבא, ציונים כאילו... את נראית כזאת... חרשנית, באמת חרשנית, כאילו חולת נפש. פרפקציוניסטית. ממש, וזה היה כאילו רק כזה טבעי, שספיר תלך ותהיה רואת חשבון, ותעשה איזשהו משהו יציב ובטוח, וכאילו לזה ייעדו אותי, כל חיי. וכאילו בסוף הלכתי בכלל הכי אנטיתזה, הלכתי לאופנה, ועם הזמן הבנתי שאני יותר אוהבת לעבוד עם אנשים שהגיעו כאילו אליי שאני אעצב להם את הבגדים, יותר מאשר לעצב. אבל מכאן עד ללעשות עם זה משהו, זה היה די רחוק. ולצערי, הרבה פעמים בחיים, אתם בטח מכירים את זה גם מעצמכם, אבל לפעמים אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות שינוי, ואנחנו לא עושים עד שאנחנו מקבלים איזושהי סתירה שהחיים מביאים לנו, אלוהים, לא משנה במי אנחנו מאמינים. ואני ואיתי ביחד המון שנים, אבא של איתי, שהיה כמו אבא השני שלי, נפטר מדום לב, שהוא היה בן 67. זה היה פעם ראשונה שאני כספיר חוויתי מוות, חוויתי אובדן של מישהו, וכאילו פתאום נפל לי האסימון, לא יודעת אם התמודדתם אי פעם עם חרדות, אבל היה לי חרדות מאוד קשות, ונפל לי האסימון, ספיר, את כאילו פאקינג כאן לפעם אחת, מה את עושה עם החיים שלך? כאילו, הנה בן אדם שהיה בריא, עשה ספורט, היה בחופשה, הכל by the book, ביום אחד מת. כאילו, מחר, אין לי מושג מה יהיה מחר, איפה את תהיי מחר, מה יקרה מחר.
ומתוך המקום המאוד אפל ושחור הזה שנכנסתי אליו, הבנתי שאני אמורה לעשות משהו גדול יותר. קיבלת המון מוטיבציה בעצם הסיטואציה, כי אמרת אין מה להפסיד, אין מה לוותר, גם ככה יום אחד אנחנו לא נהיה פה, אז בוא. בדיוק. גם מבינים את משמעות החיים, כאילו, אומרים ברגע כזה נכון. אתה כאילו אומר, רגע, אני תמיד מזכירה את זה בהרצאות שלי ובתהליכים אצלנו, אני תמיד מתחילה איתם עם זה, שכאילו נזכור שנייה שאנחנו כאן לפעם אחת, וזה אומנם המשפט הכי קלישאתי שיש, אבל מנגד זה גם הדבר שכאילו ממנו אפשר לייצר שינוי. כמו שכתוב לי פה, live the moment. ולי רשום אלייב. או. דיברנו לפני זה אש. בדיוק. אז טסתי לריצ'רד בנדלר, שהוא מי שממציא את ה-NLP בלונדון, למדתי אצלו פעמיים, איתה היה אצלו 4 פעמים. רגע, שאת אומרת שבעצם טס ללונדון, מה זאת אומרת, לאיזה תקופת זמן? מה זה למדתי פעמיים? אז זהו. ההכשרות אצל ריצ'רד בנדלר זה הכשרות של שבועיים, משהו כזה. אז גם עשיתי גם לימודים בארץ, כדי שזה יהיה משהו קצת יותר מקיף של שנה. יש לו גם פה כאילו זה, או שרק לא, הוא מלמד רק בחו"ל, ארצות הברית ולונדון. אז טסתי אליו, איתי טס אליו, כאילו הבנתי שאני מאוד מאוד רוצה לעזור לאנשים, אמרתי שאם אני כבר הולכת להיכנס לנישה הזו של ה-NLP, מבחינתי זה לטוס וללמוד ממי שהמציא את זה. חד משמעית. כאילו ללכת לטובים ביותר, זה כאילו האג'נדה שלי, לא משנה כמה זה עולה, כמה זה יקרה, ואני יכולה להגיד לכם, אני נכנסת, אתם יכולים לעצור אותי מדי פעם, כי אני אחרת אדבר. דברי, אנחנו כולה, אנחנו מאזינים. רגילה לדבר. זה מה שאנחנו רוצים. יופי, אז בגדול אני אגיד לכם אני מניחה שצופים בנו גם הרבה חבר'ה צעירים, אז כשאני התחלתי, הייתי בת 20 כשטסתי הייתי בת 23, משהו כזה. ממש איך שהשתחררת כזה. ממש איך שהשתחררתי. וילדה בת 23, שבדיוק סגרתי את העסק בעולם של האופנה, והייתי במינוס בבנק, ואבא שלי לא הבין מה זה NLP, ולאיזה כיוון לעזאזל את רוצה ללכת, כאילו. ואז זה לא היה בתודעה כמו היום. בדיוק, כאילו היינו ממש מהחלוצים בכלל, שמתחילים לדבר על זה, והלכתי לקחת הלוואה מהבנק, כי כל נסיעה כזאת לריצ'רד בנדלר, היא עולה 40,000 שקל. רק תחשבו, טסנו 6 פעמים, רק כמה הטיסות האלה עלו לנו, מדהים. כל הנפש. זה הזמן לומר, אנחנו זה הנכס הכי מניב של עצמנו. בדיוק. הרבה לפני הכל. בדיוק. זה גם הנכס שהכי יניב לנו בסוף את התוצאות. חד משמעית. ברור. אז הלכתי לבנק, ואני לא אשכח את היום הזה, אני יושבת מול הפקידה, ואני אומרת לה, תקשיבי, אני צריכה לקחת הלוואה, והיא מסתכלת עליה, אומרת לי, מה את נותנת לי, איזה ערובות, יש לך מינוס בבנק, מה זה? ישבתי לה, אמרתי לה, תקשיבי, אני מבטיחה לך שההלוואה הזאת, אני הולכת לעשות פה משהו מטורף במדינת ישראל, אני אקים בית ספר, ואני לא יודעת מה היה שם, באמת, אני לא אשכח את השיחה הזו, אני מחפשת את הפקידה, היא לא עובדת יותר בבנק, עד עכשיו אני כל סרטון אומרת, אם זו הפקידה, תודה, שתדעי, שעזרת, ממש, אבל היא האמינה בי, לא יודעת, משהו שם, היא האמינה בי, נתנה לי את ההלוואה, אבא שלי לא ידע, הבן אדם היחיד שידע זה איתי, 2 אחרי זה, ובאמת אחרי שטסתי, חזרתי, פתחתי כבר את הקורס הראשון שלי, ומאז כאילו, עוד שנייה אני אספר קצת איך זה יתגלגל, אבל מאז הגענו עד הלום, אבל 2 אחרי זה ישבתי עם אבא שלי, והוא אמר לי, אני לא אשכח את היום הזה, הוא אמר לי, ספיר, מזל שלא סיפרת לי, אם היית מספרת לי, הייתי מוריד אותך מזה. אז היום מכללה מאוד מאוד גדולה ומצליחה, אבל בטח שהתחלת בקטן, איך מתחילים, איך התחלת להגיע בכלל לתחום, כאילו מאיפה זה מגיע? כן, אז אמרתי מקודם באמת שבאתי בכלל במקור מעיצוב אופנה, וכשהבנתי שאני יותר אוהבת לעבוד עם אנשים עצמן, מאשר עם הבגדים, הבנתי שאני רוצה ללכת להתעסק בעולם של העזרה לאנשים ומנטורינג, והחלטתי שאם אני כבר הולכת ללמוד את התחום של ה-NLP, יש לי אג'נדה כזו שאני הולכת ללמוד מהטובים ביותר. עכשיו, מי שהוא הטוב ביותר ב-NLP, זה מי שהמציא את השיטה, קוראים לו ריצ'רד בנדלר, דוקטור ריצ'רד בנדלר, הוא מלמד רק בלונדון ובארצות הברית. כל טיסה כזו עולה 40,000 שקל, אוקיי? עכשיו, אני טסתי פעמיים ללונדון, איתי טס 4 פעמים, שנינו כאילו כבר השקענו שם, נראה לי לא יודעת כמה כסף. זה הזמן לומר, זה הנכס הכי מניב של עצמנו, וממש, זה, ככה הולכים על זה, ככה הולכים על פי המסלול הזה. ואני יכול להגיד שלונדון מאוד יקרה, הייתי בה, לונדון מהממת. ומהממת, אבל מאוד יקרה, וכל טיול שם זה... לגמרי, מאוד יקר. אז אני זוכרת שבאותם ימים, אתם יודעים, הייתי עם מינוס בבנק, לא היה לי כאילו עכשיו מישהו שיבוא ויממן אותי, גדלתי בבית שאבא שלי פתח עסק שהוא היה צעיר, והעסק הזה מסיבות כאלה ואחרות לא צלח, ובאתי, הייתי צריכה לקחת הלוואה מהפקידה, ואני זוכרת, אני מינוס בבנק, אין לי איזה שמרובות לתת לה, הדבר היחידי שיכולתי לתת לה זה את ההבטחה שלי. אני לא אשכח, ישבתי מולה עיניים לעיניים, ואני אומרת לה, תקשיבי, ועד היום אני מחפשת אותה. כאילו כל סרטון, כל הרצאה שיש לי, אני שואלת אם זו הפקידה, אם איכשהו היא תגיע אליי, כי היא לא נמצאת בבנק יותר. אמרתי לה, תקשיבי, אני יודעת, אני אקח את ההלוואה הזו, אני יודעת שאין לי כרגע את הערובות, אני מבטיחה לך, אני אחזיר את זה פי כמה וכמה, ואני מתוך זה אבנה את הבית ספר שלי, והיא שמחה עליי,
והיא ואיתה היו היחידים שידעו שלקחתי הלוואה. עכשיו, 2 אחרי זה תקלטו, אבא שלי ישב איתי, אמר לי ולאיתי, אני לא אשכח את זה, הוא אמר לי, ספיר, אם היית מספרת לי, שאת הולכת לקחת הלוואה מהבנק, לאיזה שטות, כי מבחינתו באותם ימים, מה זה בכלל NLP? ללכת ללמוד בלונדון מאיזה מישהו, והייתי מוריד אותך מזה, וכל מה שהקמת, וכל הבית ספר, וכל הפעילות, זה לא היה קורה. ברור. והרבה פעמים מגיעים אליי אנשים, למחלקות, בטח עסקים, בטח אנשים שרוצים להקים משהו, או להגשים חלום, שהאנשים הכי קרובים אליהם, אמא, אבא, הבעל, האישה, החברים, לא תומכים, לא מבינים מה הם רוצים, מה הם עושים, וזה אחת הבעיות שמונות מאנשים להצליח, הסביבה שלהם וההתייעצות הזו עם אנשים שלא רלוונטיים. בדיוק, שלא עשו את מה שהם רוצים לעשות. ויותר מזה אני רוצה להגיד, שאני רוצה רגע שנרד, בכוונה אני רוצה רגע לקטוע את זה ולהגיד, לרדת לרזולוציה הזאת של, אוקיי, את עכשיו השתחררת מהצבא, את באה לאותה פקידה, את כל כך בטוחה בעצמך ואומרת, אוקיי, אני רוצה עכשיו הלוואה כדי ללכת ולטוס. מה בעצם עובר לך בראש? זאת אומרת, איך הגעת למצב שאת מאמינה בעצמך כל כך, שאת יכולה, שאת כאילו בטוחה בזה, לקחת את הסיכון הזה. כן, שאלה טובה. אז אמרתי לכם שאני, המקום שממנו בכלל הגעתי לעולם הזה, זה בא מתוך כאב מאוד גדול. זאת אומרת, אבא של איתי בעלי נפטר, מדום לב, בגיל מאוד מאוד צעיר. בתכלס הייתי במקום שצורת, אני לא יודעת מי מכם מתמודד עם חרדות, אבל הייתי במקום שצורת החשיבה שלי הייתה ספיר, המחיר, אוקיי, של אי עשיית הפעולה, הוא הרבה יותר גדול מהמחיר של עשיית הפעולה. זאת אומרת, את יכולה לנסות, ואולי זה יצליח ואולי זה לא יצליח, אבל המחיר של לסיים את החיים האלה, באיזושהי חרטה של זה שלא עשיתי את מה שנועדתי לעשות, זה מחיר ממחקרים שעשו, שהוא הרבה יותר גדול מהמחיר של עשיית הפעולה. זה כל מה ששמתי כל הזמן מול העיניים שלי. זה כאילו היה ברור, זה היה כאילו ברור מבחינתי, שאם אני בעולם הזה וקיבלתי חיים ואני כאן, אני חייבת לעשות משהו משמעותי. שחיים פעם אחת, וזה הזמן, ובמיוחד לאנשים צעירים, אני תמיד אומר לחבר'ה צעירים, זה הזמן שלכם, לבוא, להתפוצץ, לתת הכל. נכון. כי אחרי זה שתהיו מבוגרים, זה נהיה יותר קשה, יש יותר התחייבויות, יש משפחה, יש פה, וכשאת עשית את זה בגיל צעיר, והיית ככה, ויכלת לעשות את זה, ולא חשבת פעמיים, וזה גם הסיבה שהצלחת, והחלק הזה, הרגע הזה של לקחת החלטה בגיל צעיר, זה מה שגורם לאנשים בסופו של דבר להגיע למסלול שהם שלמים ואוהבים את מה שהם עושים ומצליחים, לבין מסלול חיים שמביא אותם למקום שאולי הם פחות בסופו של דבר שלמים עם עצמם ופחות מרוצים. נכון. אנחנו דיברנו על זה שאני ואת אותו סגנון תקשורת מקדם ויש לנו גם קעקוע דומה על היד. כן, live the moment. live the moment. ככה צריך, מה? בדיוק. אני אגיד לכם, אז באמת העשייה התחילה מתוך התפתחות אישית, זאת אומרת, היה לי קורס, שזה קורס הדגל, שרצנו המון שנים, ואלפים של אנשים עברו אותו, שזה היה נקרא ללמוד לאהוב את החיים, אבל בכלל המקור, כי לפעמים אנשים חושבים שאתה מתחיל, וזה חייב להיות קשה. אז אני קצת רוצה לספר מאיזה מקום זה הגיע, לפעמים זה לתפוס איזשהו גל, ובמקרה שלנו, באותם ימים, אם אנחנו נלך 8-9 שנים אחורה, לא היה באותם ימים סרטוני השראה או סרטוני מוטיבציה. את היית בין הראשונות שבכלל התייחסו למוטיבציה והתחילו לפמפם את הנושא של מוטיבציה. יש לך עמוד שנקרא סרטונים... כן, סרטוני השראה הטובים ביותר. ומשם התחלנו, זאת אומרת, בהתחלה התחלנו, הבנו שיש צורך, העלינו בהתחלה סרטונים שהם סרטונים של מנטורים גדולים, מוכרים, כדי שהעמוד יתבסס. מדהים. וברגע שהעמוד יתבסס, התחלנו להכניס גם סרטונים שלי, ובגלל, ואתם מגיעים, אתם מעולמות של שיווק, גם אתם יודעים שהחשיפה האורגנית שהייתה באותם ימים, זה כאילו אין בכלל מה להשוות את מה שקורה היום. עולם אחר. ומה שהיה זה שזה היה ברמה שהיינו מעלים פוסט, ובקליק, היינו ממלאים אורגנית, אולם של 200-300 איש, פעמיים בחודש, כל חודש, מאות אנשים מכל הארץ, זה היה פסיכי. זה הזמן גם לעצור ולהגיד, שפה את מציינת עובדה, שכל הרשתות החברתיות האלה, גם בעולם של היום, זה נכסים דיגיטליים. חד משמעית. כי וואלה, התחלת לעוד סרטונים, והתחלתם לייצר תוכן על בסיס שוטף לפני 9 שנים, נכון. שאז כאילו, מה שטיקטוק היום כביכול. בדיוק. ומילאתם אורגנית אולמות, וזה בדיוק העניין ללמה צריך לייצר תוכן על בסיס שוטף ברשתות החברתיות. נכון. וגם יוזמה, כי הרי זה פודקאסט שמתעסק בעסקים, ויזמות, ויוזמה, וכאילו אנשים רוצים להצליח, אבל
מה צריכים לעשות בשביל זה? מה אתה עושה בשביל זה? וכמה אתה מבין שיהיו דברים שאתה תנסה, ולא יצליחו, כי לפני העמוד של סרטוני ההשראה הטובים ביותר, פתחנו עמוד אחר, שלא הצליח. ניסוי וטעייה. מה, אז אני מוותרת? לא, אז אני לא מוותרת, אני ממשיכה ואני לומדת מהטעויות שלי, ואני מקבלת עזרה מהאנשים שעשו את זה לפניי. בדיוק. לא מנסה ראש בקיר, אני עם עצמי מה עבד, מה לא עבד. היום אתם מתעסקים בהרבה יותר ממוטיבציה, גם בעסקים ובדברים, כאילו איך זה מתפתח לדבר כזה, איך גדלים להתעסק בכוח הרבה דברים. כן, אז קודם כל, באופן טבעי אני מאמינה שכבעל עסק, בכלל, כאישה, אני התפתחתי כבן אדם. זאת אומרת, אם בהתחלה זה היה ספיר זיסמן ללמוד לאהוב את החיים, היום זה מכללת ספיר זיסמן, כי ככל שאני התפתחתי וגדלתי, ראיתי שיש עוד תחומים שאני טובה בהם, שבא לי להעביר אותם, שהם רלוונטיים לי, ואז נולד באמת מחלקת עסקים אצלנו, מחלקת סופרסטארים, ונולד מחלקת עמידה מול קהל, שזה מרצה בטופ, והשקעות, ו-NLP, והתפתחות אישית. אז כאילו באופן טבעי, עם ההתפתחות שלי, נולדו להם עוד מחלקות ותחומים שאנחנו מתעסקים בהם. שזה גם מסר מאוד מאוד חשוב לכל מי ששומע אותנו, שאת יודעת, ויש לנו פה את הדוגמה למופת, שצריך להתחיל ממשהו מסוים, ליצור בו מיומנות, ככה לקבל ניסיון, ואז להפוך להיות מולטיטאסקינג. אני חושב שבמקרה שלה מדובר בהתמדה, הרי בסופו של דבר התמידה במה שהיא עושה, ומהרגע שהיא החליטה שהיא פותחת והיא עושה והיא מקימה, עד היום אני מאמין שאת עושה דברים חדשים ומכניסה דברים חדשים, ואחרת לא הייתי יכולה לצמוח, להתפתח וגם להגיע למצב שיש תחתייך כבר אנשים. נכון, כאילו אני רואה הרבה מאוד חבר'ה שמגיעים אלינו למחלקות, שאנחנו חיים בעידן שהוא מאוד פומו, זאת אומרת, בן אדם מפחד לפספס, ואז אנשים כל הזמן קופצים בין רעיונות, כאילו עשו משהו אחד, זה לא הצליח, עוד זה, הם לא באמת מבינים שבשביל שמשהו יצליח, אתה צריך לפתח מיומנויות. בדיוק. של אינטליגנציה עסקית, של יזמות, של להבין איך לקחת רעיון, ולהפוך אותו הלכה למעשה למשהו מהותי. ואני רוצה להגיד לכם שבשביל שאנחנו נוכל לעשות את הטרנספורמציה, רק מחלקה אחת לעוד מחלקה ועוד מחלקה ועוד מחלקה, אני באג'נדה שלי, כל מחלקה הייתה חייבת להיות מבוססת. קודם כל, במשך תקופה מאוד ארוכה, עם מערכות, עם סיסטמים, עם משפחים, עם תסריטים, עם דברים מאוד מדויקים, לפני שפתחנו עוד מחלקה. ברור. והיום, כדי שאנחנו נוכל לנהל את כל הדבר הזה, יש לנו הצלת סמכויות מטורפת, אבל זה לא התחיל משם. אז ספרי לנו קצת איך היום יום נראה, כמה אנשים, כמה מתעסקים, תני לנו קצת. תכניס אותנו ליום בחיי. כן, אז באמת, היום אני תמיד אומרת לאנשים שאני משמשת כדוגמנית של העסק. אני בעיקר... פרזנטורית. כן, בדיוק, פרזנטורית. אנשים קונים ממך, בסוף אנשים קונים מאנשים. אני בעיקר מצלמת תוכן, אבל גם, אני מאמינה שעסק, אני אמנם מגיעה מעולמות של מנטורינג והתפתחות אישית, אז קודם כל, במהות, אני מאמינה שצריך להיות שם לב ושליחות. על זה צריך להיות כיף, ועל זה צריך להיות גם רווחי. זאת אומרת, זה צריך להכיל את כל שלושת הפרמטרים האלה בעיניי. חד משמעית. אז מתוך המקום הזה, קודם כל, אני כל הזמן שואלת את עצמי היום, ספיר, מה יעשה לך טוב לעשות בעסק שלך? בתחילת הדרך הייתי one woman show, עשיתי הכל. מרמת לכתוב את הטקסטים ולבנות את העמודי נחיתה ולצלם את אני ואיתה היינו עושים הכל. שדרך אגב, סליחה, אני חייב גם באמת לעצור ולפרגן לך פרגון ענק ולהגיד שזה ממש לא מובן מאליו. את יודעת, היום כל הרשתות החברתיות מפוצצות במנטורים. נכון. גברים. נכון. לא בנשים. אני מסכימה איתך. ומה שאת עושה פה הוא באמת יוצא דופן, כי אני רואה גם את הפעילות שלך ברשתות החברתיות, ואיך שאת גם מייצרת את התוכן באופן שוטף, וגם כל העמידה מול קהל, והוורבליות, והווייבים. והטרפת והשיגעון. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. כן. אז ביג לייק ושפו ענק. תודה. זהו, זה... אז אני אענה על שני הדברים. כן. אז באמת, יש פה את האלמנט של, היום אני באמת בעיקר משמשת כהפרזנטורית של העסק, אבל אני גם כל הזמן שואלת את עצמי, מה בא לי לעשות? אז במחלקות, אז על הבמות אני תמיד אהיה, כי זה משהו שגורם לי זה המשמעות שלי. נכון. אני תמיד אהיה על הבמות, אני תמיד אהיה בכנסים, אני תמיד אהיה באירועים, אבל במחלקה שלנו, העסקית, של הליווי עסקים, שזה מחלקת סופרסטאר, יש מסלולים שרצים כל השנה עם המנטורים שלנו, יש לנו צוות של מנטוריות מדהים, כולן נשים, אגב. כמה אתם בצוות דרך? 15. וכולם עברו, כן. והם הגיעו ובטח צמחו מתוך הארגון. חלק כן, וחלק לא.
חלק חיפשתי מאוד מאוד אנשים ספציפיים שמאוד מיומנים במה שאני צריכה, כי היום, בשונה מהרבה מקומות אחרים, יש לנו מעטפת שמבחינתי זה לא מנטור אחד שלוקח אותך ומלווה אותך לאורך כל הליווי. אני מאמינה באנשים שהם מאוד מיומנים במשהו ספציפי. אז היום כשבן אדם נכנס אצלנו לליווי עסקי, הוא מקבל כמה מנטוריות, תמיד יש מנטורית שהיא זו שמפקחת, אבל יש לי מישהי שהיא מתמחה במחירות, ואחת שמתמחה במשפיכים שיווקיים, ואחת שמתמחה בבניית מוצר, ואחת שמתמחה בשיווק אורגני, ואחת שמתמחה כאילו במנטלי בכלל, זאת אומרת, יש פה... זה הבידול שלכם היום אל מול כל שאר זה אחד מהבידולים שלנו, זאת אומרת שאני יודעת סליחה, אני חושב שהבידול גם של ספיר, הוא נוצר בה, כי בסוף, כאילו, את יודעת, היום הרבה בעלי עסקים הולכים על פי אסטרטגיה של לשבור את השוק מבחינת תמחור, שהוא זורל, אבל לא מבינים שזה גם מביא להם לידים שהם לא בהכרח איכותיים, וגם זה משהו שהוא, את יודעת, בסוף, כאילו מוריד גם הערך של הבן אדם, בזה שאת מוכרת את עצמך ככה. אני שואל את זה, כי היום אני רואה מלא אנשים שמציעים ייעוץ עסקי בכל מיני פורמטים, כקהילה יזמית, כאיזשהו כנסים גדולים, קבוצות מסוימות, לגילאים כאלה, לכאלה. מה הבידול שלכם? כאילו, איפה אתם שמים את עצמכם בעולמות האלה? כי זה תחום נורא תחרותי. אז זהו, אז קודם כל, אני אקח את זה ואני אלך עם מה שעדן אומר, כי אני חושבת שיש הרבה גברים בתחום, ואין לי חלילה איזה משהו פמיניסטי, אבל נשים שמדברות על ביזנס, נכון. אבל לא סתם נשים שמדברות על ביזנס בו, כי הם עשו כמה סרטונים ברשת, ועכשיו הן מדברות על ביזנס, בואו. נשים שמדברות על ביזנס ומגלגלות בחודש מאות ומיליוני שקלים, והקימו דברים, ובאמת walk the talk, ועמדו על במות של 1,000 איש, כאילו, אני מביאה פה באמת איזשהו ניסיון שהוא אמיתי, הרבה לפני שדיברתי על עסקים. באתי והתחלתי לדבר על עסקים, שכבר עשיתי את זה בעצמי, ואני יודעת שזה מצליח, ואני יודעת מה עובד, ושנים של טעויות, ודם, יזע ודמעות, ומחירים כלכליים, כדי לבנות את התסריט מחירה המדויק, ואת המשפך המדויק, ואת הסרטון המדויק, ואת הטקסט המדויק. אז קודם כל, בהיבט הזה של אישה בתוך מרחב כזה, מטורף. זה משהו שהוא יוצא דופן. גם אומץ, זה אומץ. זה גם נותן השראה לנשים, נכון, בטח יש לכם הרבה נשים שבאות יש לי המון נשים, חד משמעית. ומנגד, זה גם לנסות להבין כל הזמן מה הסגמנט שאנחנו אוהבים ורוצים לעבוד איתו. פחות מעניין אותי לעבוד עם קיוסקים, או עם מקולות, או עם חנות טלפונים, פחות מעניין אותי לעבוד עם תחומים שהם באמת של סרוויס, של... כן, סרוויס, פחות פרודקט. בדיוק, של תחומים כאלה. יותר מעניין אותי, זה לעבוד, אנחנו היום ההתמחות הספציפית שלנו, ומה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, זה לעבוד עם נותני שירותים. באמת אנשים שמגיעים מהעולמות של האימון, ייעוץ, טיפול, נטורופטים, נומרולוגים, יש לי מאמני כושר, יש לי אנשים שהם בעלי סטודיואים, יש לי נותני שירותים בעולמות של נדל"ן, של השקעות, אבל אנשים שהם מתעסקים עם אנשים ורוצים לעשות איזושהי צמיחה. עוסקים פטורים, מורשים. אז זהו, אז לרוב באמת זה מתחלק לשניים, יש לי חבר'ה שהם פטורים והם כאילו לגמרי תחילת הדרך, והם מאוד מאוד טובים בפן המקצועי, כאילו כאלה שמגיעים אליי עם דוקטורט, והם אומרים לי, תקשיבי, ספיר, אני כבר 20 שנה לומד, ואני לא מצליח לגרד יותר אנשים מבוגרים. ממש, לא מצליח לגרד יותר מ7,000 שקל בחודש. זה לעבוד איתם הרבה על מחירות, זה לעבוד איתם על הכל, זה החל מהמיינדסט, והאסטרטגיה עסקית, ותוכנית, ושיווק, ומחירות, והכל מהכל, וזה גם מקצה לקצה, ומאוד פרקטי. אחריות נורא גדולה. אחריות גדולה, אבל אני אוהבת את זה. היא גם מאמינה בעצמה כל כך שהיא כבר... אני מחפשת גם את ה... אני לא יודעת להסביר לכם כמה כיף זה לראות בן אדם שמגיע אליי עם עסק של 10,000 שקל, בקושי, ותוך כמה חודשים מגיע לעסק של 90,000 שקל. בטח. וזה קורה פעם אחרי פעם, אז באמת זה להבין מה הסגמנט שאנחנו אוהבים לעבוד איתו, ויודעים לתת שם את הערך הכי הכי גדול, ומנגד זה גם, מגיעים אליי הרבה שעברו מסלולים של ייעוץ עסקי כזה או אחר אצל הקולגות שלי, והאמת כולם חברים מאוד טובים שלנו, וכולם נותנים, ויש שפע, ואני מאמינה בשפע, ומאמינה שגם כאילו יש הרבה, בגלל שהרשת כל כך התפתחה, אז כל פעם נולדים עוד אנשים שמחפשים את הכלים האלה, אז זה טוב שאנחנו מביאים את המודעות, אבל מעבר לזה, לי מאוד מאוד היה חשוב, הפרקטיקה. מגיעים אליי המון אנשים שהם באים ונתנו להם הרבה תוכן במלמעלה. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, הלכה למעשה, אין להם מושג מה לעשות. לא מיישמים את הדברים בסופו של דבר. איך אתם מביאים כאילו את הלידים באמת אליכם, איך השיווק שלכם בעצם עובד מה, פלא, אוזן, קמפיינים, פייסבוק, אינסטגרם, האתר? אז באמת היום הכל,
כאילו הקהילה שלנו היא מאוד חזקה, יש לנו רשימת תפוצה מאוד גדולה, עם איזה 70-80 אלף כאילו מנויים, יש לנו את עמוד הפייסבוק, סרטוני השראה טובים ביותר, יש את האינסטגרם שלי. כמה עוקבים שלך באינסטגרם? 95,000, משהו כזה. איפה האבי הכחול? יש את הטיק טוק, יש כאילו לידים לא חסר אז. לידים לא חסר, וגם כמובן פה לאוזן, אבל באמת, היום זה מגיע מכל הרשתות החברתיות, ויש לנו גם קהילה מאוד חזקה, שעוקבת כבר המון שנים. כי יצאתי לדרך לפני 8-9 שנים, ויש אנשים שכאילו, באמת עוקבים אחרינו מ-day one, אז כאילו... לוקח לפעמים לאנשים זמן עד שהם עושים את הפנייה, אבל הם עוקבים, והם חלק מקהל נורא גדול. ממש. אולי הם היו אצלכם ושוב פעם רוצים לחזור, אולי חברים שלהם, אולי הם פתחו עסק חדש. ממש. איך את באמת עם המצב שהיום נסגרים 50,000 עסקים בערך בשנה, ועדיין נפתחים גם 50 או 60,000 בשנה, זה תלוי באיזה שנה. תראה. מה את חושבת על זה? על כמות נורא גדולה בסופו של דבר של עסקים שנסגרים, למרות שהם עוברים תהליכי ליווי תראה, אני אגיד לך ככה, אני מאמינה שאם עסק, תראה, רוב העסקים, בואו נדבר על זה, רוב העסקים במדינת ישראל אין להם מושג בעסקים. נכון. בטח שאנחנו מדברים על פטורים ומורשים. נכון. בסדר? מה לפי דעתך הדבר שהכי חסר להם בדרך כלל? אין לי משהו ספציפי, אני חושבת שזה מכלול. למה השיטה שלנו זה מקצה לקצה? כי אני לא מאלה שבאים ומלמדים רק שיווק, או שאני אלמד רק מחירות. 360, את כל המעטפת. אני חייבת לתת להם את כל המיומנויות העסקיות מקצה לקצה. מהאסטרטגיה העסקית עד הנושא הפיננסי והמשפטי. גם שיווק והמותג, להסתכל עליהם איפה המותג שלהם נמצא. הכל מהכל. זה ברמה של להבין מה האסטרטגיה הכי נכונה להם לפעולה, ואיפה הבידול הכי חזק שיכול להיות להם, ומה המשפך הנכון שאנחנו נבנה להם, ומה הסרטונים שאנחנו נבנה, ותקשיבו, אצלי זה ברמת המילה. זאת אומרת, אין היום סרטון אצלי שיוצא לאור, שגם אם המנטורים שלי כתבו לפי הפורמטים שלי, שאני עושה את הסרטונים שלי, אני לא אעבור על זה בעצמי, ואדייק את זה, ואראה שזה באמת מדבר את מה שאנחנו... זאת אומרת, אתה מדברת ללקוחות? הלקוחות, ממש, כאילו חשוב לי לראות היום, גם אם זה לוקח לי עוד קצת זמן, אבל אני רוצה להוציא אנשים באמת עם הרמת בידול הכי גבוהה שיכולה להיות, מחירות, תסריטים, כאילו, זה הכל מהכל, לרוב העסקים שמגיעים אלינו, אין כלום כמעט. כן. הם באים, פתחתי אתר ספיר ב-20,000 שקל, עשיתי כרטיסי ביקור, שמתי בלונים. יום אחד באתי למכונית שלי, אני רואה בלון של עסק, ששם לי בלון על הזה. התעצבנתי מזה, לא רציתי להסתכל עכשיו. מי עושה בלונים? מי עושה כרטיס? כאילו, אנשים שהם לא באמת יודעים, זורקים קצים לכל הכיוונים. את חושבת שאפשר לעזור לכל עסק, כל בעל עסק? את חושבת שאפשר לעזור לכל בעל עסק להצמיח אותו? או שיש כאלה אנשים שאת אומרת, חבל על הזמן, זה אבוד. אם בן אדם בא, ויש לו רעב, ויש לו רצון ללמוד. כל עוד יש לו מוטיבציה. והוא לא בא עם אגו, ולא בא עם שיח של ניסיתי כבר, וזה לא עבד, אז מה יש לך? אם הוא בא עם הבנה שהעבר שלי לא שווה לעתיד שלי, לא אכפת לי מה עשית לפני, זה לא אומר כלום, אז עשית, אז זה לא עבד. זה הכל פה. אוקיי, ממשיכים הלאה, כמה דברים ניסיתי ולא עבדו, המשכתי הלאה. בא ללמוד, בא עם רעב, בא כי הוא רוצה להצליח, אני תמיד אומרת, אנחנו צריכים קונטרה. כן. אתה בא עם קונטרה, אנחנו ביחד יש התנגדות, אנחנו נייצר הצלחה. את יודעת, אנחנו גם היום חיים בעידן, כמו שאמרתי, עידן הפומו. כן. בעידן גם שכולם היום ברשתות החברתיות, והדשא של השכן, מבחינת אנשים, תמיד יהיה ירוק יותר. אז אני, ספיר, רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. כן. אוקיי, בינתיים בסוף, את יודעת, מה שאת מתארת לי פה, ומה שאת, גם רואים את זה, שאת עושה עבודה נהדרת, והכל באמת יפה וטוב, ואת גם מביאה תוצאות, זה מוכח. אני רוצה שדווקא, בואי ניגע קצת בתקופות הקשות שלך, בתור בעלת עסק, כי לכל אחד יש תקופות קשות, וחשוב מאוד להבין, גם כל מי ששמע אותנו עכשיו, שלא הכל ורוד. חד משמעית. שההפך, ברגע שקשה, עולים ברמה ויוצאים מאזור הנוחות לאזור שהוא הרבה יותר נוח. אז ספרי לנו קצת על התקופות הקשות שלך. כן, קודם כל זה מאוד חשוב, כי כמו שאתה אומר, אנחנו רואים ברשתות הצלחה כל הזמן של אנשים אחרים, תמיד נדמה שהם מצליחים יותר. הכי בעולם. והיום אנשים סובלים ברמות הכי גבוהות מדיכאון וחוסר סיפוק בגלל הרשתות החברתיות. וזה מוריד להם את המוטיבציה לעשות משהו, כי הם מסתכלים תמיד על האחר והם משווים. נכון, אז קודם כל אני בן אדם מאוד כנה וגלוי, ומי שעוקב אחריי יודע שאני תמיד גם משתף ברגעים הקשים, בתקופות הקשות לא מנסה לצייר בכלל לאנשים מוטיבציה או איזשהו משהו כזה שהיא קורית כל הזמן. אבל כן, ברור, לאורך הדרך היו לא מעט רגעים, קודם כל בפן הקטן של העסק, שאתה מנסה משפך חדש וזה לא עובד, אתה מרים כנס חדש ולא מספיק נרשמים, זאת אומרת, אתה מנסה כל הזמן דברים, ודברים לאורך הדרך, חלקם גם לא עובדים. אני חושבת הסתירה הכי קשה שהייתה לי בעסק, וזה למה גם כשנכנסתי, שאלתי פה כזה, למי יש פה ילדים? כי כולם פה כזה, אנחנו
פלוס מינוס אותו גיל, אבל... חשוב לציין גם שאתם אימא במשרה מלאה. אימא במשרה מלאה לגמרי, לשתי בנות קטנות, מאוד קטנות, אמרנו חצי שנה ושנתיים. הסתירה הכי גדולה שהייתה לי בעסק, זה היה כשאלמה נולדה. אלמה זאת הגדולה שלנו לפני שנתיים, כבר היה צוות, וכבר היה דברים, והיה הצלת סמכויות, אבל לא משנה כמה הכינו אותי לזה שילדים משנים את החיים שלך, לא הבנו את זה באמת. כאילו, ממצב שאתה יכול ללכת לישון מתי שאתה רוצה, אתה קם מתי שאתה רוצה. אין לך משמרת א', משמרת ב', אז לא עשיתי את הדברים שרציתי בבוקר, אז אני עושה אותם אחר הצהריים, שיחה עם הצוות בא לי לעשות ב9 בערב, אז אני אעשה ב9 בערב, אין לך עוד אחריות חוץ מהאחריות שיש לך בחיים, שזה העסק שלך והטרפת, בא ילד לעולם, זה הדבר הכי מדהים, זה אהבה שכואבת בגוף, אבל זה פאקינג שינוי מטלטל של החיים שלך. אבל זה גם דחף אותך, אני מאמין, עוד יותר קדימה. החיים שלך פתאום מצטמצמים לפרק זמן מאוד מוגבל, אז פתאום אתה צריך להבין מה הפרטו שלך. אתה לא יכול עכשיו להתפזר לכל עבר ולעשות דבר. כן. לא, הזמן מוגבל, אני צריכה להיות יעילה יותר. הזמן מוגבל, אני צריכה להציל דברים שאולי עד היום שמרתי לעצמי כי היה בא לי. לא, להציל, לבקש עזרה. אני תמיד אומרת לאנשים, אתם רוצים להביא ילדים, לא רק להכין את עצמך ברמה המנטלית רגשית, אלא גם להבין בטח אנשי עסקים, בטח אנשים שהם יזמים ואנשי עסקים, להבין שאתה צריך לבנות את המערך בצורה כזו שאתה יודע שיש לך את העסק שלך, וזה מדהים, אבל יש לך גם את הזמן לילדים, זה לא בא אחד על חשבון השני, ואתה יודע איך לנהל את הדבר הזה בצורה כזו שזה יפרה אחד את השני, ולא יבוא וייתן לך מכה בכנף וייצר לך... אז מה קרה בסוף עם העסק? ברגע ש... אז כשאלמה נולדה, אני הייתי פתוחה שאני אחרי שבועיים אחזור להרצות. זה היה כאילו... לא חופשות לידה, לא נעלה? לא, כאילו אמרתי לה, מה כבר... אפילו שאמרו לי וזה, אמרתי, אבל אני אוהבת להרצות, אני כאילו, זה החיים שלי. את לא רואה את העבודה כעבודה בכלל, בדיוק, כאילו, זה החיים שלי, אני מרצה, אני לא רק מרצה פרונטלית, אני עושה וובינרים גם 3 פעמים בחודש, כאילו, זה מה שאני אעשה. אז אני חסרת מעש בלי זה. כאילו, זה מה שאני עושה. ובפועל, הלכה למעשה, זה לא היה ככה. זה היה לי לידה קיסרית, והיה לי דכדוך אחרי הלידה איזה חודשיים שהיה מאוד קשה. מה, במצב רוח כאילו? כן, עם לידה מאוד קשה, לא יכולתי לעשות כמעט כלום בזמן הזה, ודברים שבכל זאת נבנו עליי, כאילו הרצאות שאני עושה, ודברים שאני עושה, לא יכולים להתקיים, והיינו צריכים תוך כדי תנועה לייצר משפחים חדשים לגמרי, שלא מבוססים על הרצאה שלי, לימים, זה היה הדבר הכי טוב. הכי טוב שיכל להיות. כאילו, ברור, כמו שאמר. גם בשבילך במיוחד. אבל גם למזלך, כאילו, ברגע שאת יודעת, אלמה נולדה, היה לך את הצוות הזה, שזה לך את הגיבוי. נכון, חד משמעית. אבל עדיין אתה לא מבין כמה מכה בכנף זה. זאת אומרת, ברור. אתה צריך לנהל מחדש את הזמן שלך, לנהל מחדש את החיים שלך, ב4 כבר אי אפשר לעבוד יותר, כי זהו, זה משמרת בית עם הבנות. זה לחיות מחדש. אתה נולד מחדש, ואני בן אדם של חופש ואש ומזל אריה, בהתחלה הרגשתי שאני שמו אותי בתוך כלוב, ולקחו לי את הכנפיים, והייתי צריכה להבין איך אני מוצאת את הגרסה החדשה שנולדה פה, אמא שנולדה פה, ובכל זאת מביאה את הדבר המדהים הזה, ומתוך זה אגב נולד הפודקאסט אישה השראה. וואלה. להביא אימהות ונשים, הוא קיים מאז שנה וחצי. וואלה. להביא אימהות ונשים שנושאות דברים משמעותיים בעולם הזה, ועדיין מצליחות לתפקד גם כאימהות במשרה מלאה. זה מה שעניין אותי לחפש, רציתי להבין את הנוסחה, כדי שאני אדע איך לשכפל אותה גם בחיים שלי. אז זה עזר לך גם להצמיח יותר את הקהילה. נכון. זה גם עשה אותך הרבה יותר נראה לי עם רצון ותשוקה להצליח. לגמרי. אז זה מעולה, להביא ילדים זה כן, אז לימים זה הדבר הכי טוב. עכשיו, כשאמה נולדה לפני חצי שנה, כבר באנו... כבר מוכנים. מיומנים, כבר אין טעויות, אין כלום. אין חכם כבעל ניסיון. אז ספיר, תני לנו טיפ לבעל עסק, או לכל בן אדם שרוצה לעשות משהו, שנקלע לזה תקופה קשה. שנקלע לזה משהו, תני לנו איזה טיפ ככה, שחווית על בשרך, מה שנקרא. לבקש עזרה. באמת לא להיות עם אגו. להבין לפעמים אנשים חושבים שלבקש עזרה זה חלש. נכון. בעיניים שלי, מי שלא מבקש עזרה מספיק בחיים שלו, זה אומר שהוא לא נמצא מספיק בצמיחה. הוא כאילו בתוך עצמו, מנסה מתוך התפיסות עולם שלו, מתוך מה שהוא יודע לצמוח, אנחנו לא צומחים ככה. נכון. לבקש עזרה, בין אם זה בתשלום, או בין אם זה אנשים שאתה מכיר ועשו את זה לפניך. או לקרוא ספרים. בכל דרך שאפשר לקחת, אבל להבין שאתה לא צריך להתמודד עם הקושי לבד. נכון. ואני רוצה להגיד לכם היום שאני משקיעה המון כסף, לא רק בהצלת סמכויות בעסק שלי, אלא גם בהצלת סמכויות
בבית שלי, עם הילדות שלי, יש לי מישהו שעוזר לי, יש לי מישהו שהוא מתעסק במשק בית, יש לי עוזרת אישית, אני משקיעה לא מעט כסף, שאנשים יכולים להסתכל ולבוא ולהגיד, לפעמים מסתכלים על אנשים שכאילו לא מבינים, מה את צריכה את זה? מה את צריכה תעשי את הכביסה, תעשי את תשטפי את הבית, מה את צריכה את העוזרת האישית שהיא תשלם לך את הדוח. היום אני יודעת שהזמן שלי זה הדבר הכי חשוב, כי הוא מוגבל, כי יש לי בנות, כי אני רוצה גם להיות הכי אפקטיבית בעשייה שלי, אבל גם הכי אפקטיבית מול הבנות שלי, ולהיות האימא שאני רוצה להיות, אז אני צריכה לבקש עזרה, ואני צריכה לשלם על העזרה הזו, וזה מה שגורם לי גם לצמוח. ומה שאת עושה פה זה נהדר, כי מה שאת עושה, את בעצם מתמקדת בחוזקות שלך, נכון. בחולשות שלך, את יודעת להציל את הסמכויות לאותם האנשים. ממש. אז עד כמה זה חשוב להציל סמכויות? ספיר. להציל סמכויות כדי לצמוח, זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות. למה? כי, קודם כל, תראו, בואו נבין מה נקודת הפתיחה של העסק, כאילו של הבן אדם. לפעמים מגיעים אליי אנשים, כמו שאמרתי לכם, הם לא מגלגלים שקל, מגלגלים 3,000-4,000 שקל, והם רוצים עכשיו לעשות צמיחה ולהביא עובדים ולהציל סמכויות. נשמה. סטפ ביי סטפ. דקה. אתה בקושי עושה 3,000-4,000 שקל, אז אין לך תוכנית עסקית לאיך אתה הולך להכניס מישהו נוסף לעסק, ואתה רוצה להציל לי סמכות ולהכניס עוד עובד, מאיפה אתה מביא את הכסף? זה נורא יפה ונחמד לדבר, אבל בדיוק, כאילו, בואו, הלכה למעשה צריך להבין מה נקודת הפתיחה. בתחילת הדרך שלי, אני עשיתי הכל. אמרתי לכם שיווק, וכתבתי את עמודי נחיתה, וצילמתי סרטונים, ועשיתי הכל, ולא היה שום הצלת סמכויות. הצבתי את העסק עד כדי כך שידעתי שאני יכולה, עם תוכנית עסקית וברורה של סיכון מול סיכוי, לדעת שאני יכולה להביא עובד, והעובד הזה יניב לי יותר ממשהו שאני צריכה להוציא עליו. כוח אדם זה דבר נורא יקר, נכון. ועד שאתה מביא את הכוח אדם, אתה חייב לדעת שיש לך סיסטם שדופק בדיוק. לקוחות, ושיש להם גם מה לעשות, שאין אבטלה סמויה. נכון, נכון, ממש ככה. מנגד יש לי עסקים שמגיעים אליי, אמרתי לכם שמגלגלים 20-30 אלף שקל, ואנחנו באמת בודקים איך אפשר להפוך אותם מרקע, יש הרי את הסימפטום, כולנו בטח היינו שם שלה, one woman, one man show, רק אני הכי טוב, רק אני יכול, ואז צריך באמת לעזור להם לעשות את התהליך גיוס נכון, והצלת סמכויות נכונה, אבל בסוף, כשאתה מגיע לרגע הזה, אני חושבת שבשביל לעשות סקייל בעסקים, ולהגיע למצב שאתה באמת עושה דברים גדולים, אתה חייב להתבסס על הצלת סמכויות, שאני תמיד מחלקת את זה לשניים, או כוח אדם אנושי, לא גם וגם, גם כוח אדם אנושי, וגם ההצלת סמכויות שמבוססת על טכנולוגיה. אוטומציות. בול. כן. ככל שאתה משתמש יותר באוטומציה, אתה יכול לחסוך את הכוח נכון. אדם, למרות שאין מה לעשות, בסופו של דבר צריך לשחרר בעסקים, לדעת לנצל כוח אדם בצורה טובה נכון. ואפקטיבית, לייצר מהם יותר ממה שאפשר, ורק ככה באמת אפשר לקדם ולהתפתח, וכמו שאת הגעת למצב שיש לך עוד נושאים ועוד תחומים ועוד מחלקות, נכון. אחרת זה לא היה קורה. לא היה קורה, בחיים. דיברת מקודם על הצורך בזמן ולנצל את הכל, אני חושב שגם באיזשהו מקום זה תופס אותך ברמה של איכות חיים. את רוצה בטח. גם להיות באיכות נכון. חיים טובה, וזה גם הדרייב שלך להצליח ולהגיע לרמה של איכות חיים יותר גבוהה. נכון, חד משמעית. אני יכולה להגיד לכם עסק בסוף זה הדבר שמבחינתי הוא הפלטפורמה שיכולה לתת לך הכי חופש בחיים האלה. ברור. זאת אומרת, היום שאני בת 31, ואני יודעת שאני יכולה לגור בבית שאני רוצה, ולנסוע ברכב שרציתי, ולקנות לא יודעת מה, ולעזור לאנשים שקרובים אליי, יש לי איכות חיים, אני יכולה לבחור אותה, לפעמים אנשים אומרים לי, מה את צריכה את כל זה? אני יודעת האיכות חיים הזו נותנת לי את היכולת לעשות יותר טוב בעולם הזה, ולהשפיע יותר, ולגדול, כאילו היום, אם אתה רוצה לעשות דברים גדולים, באמונה שלי, יזמות, ולבנות משהו שהוא שלך, ועסקים, זה הפלטפורמה. בטח. משם אתה יכול לצמוח להשקעות, אנחנו משקיעים היום, ברור. בשוק ההון, ויש כאילו הרבה פרמטרים לצמיחה נוספת, אבל זה מתחיל מההבנה שאם הזמן שלך שווה כסף, אם אתה מתעסק במשוואה הזו, יהיה לך תקרת זכוכית ואתה בבעיה. נכון. גם חשוב לציין, את יודעת שכל המודעות לעסקים, ליזמות, בשנת 2023, עלתה רצח, לגמרי. בגלל כל הקטע של הרשתות החברתיות. נכון. טירוף. היום, אני מאמין שאת פתחת את העסק, היית די הרגשת חלוצה בקטע הזה, כן. כי רוב יפה. הסביבה היה מאוד אנשים היו קורסים שהיו מלמדים אנשים, אני לא אשכח, כמה קורסים שהיו מלמדים אנשים, היו עושים עלינו case study, של איך עשינו כאילו את הפריצה עם הנכס של סרטוני ההשראה הטובים ביותר, מדהים. מרוב שזה היה כאילו חלוצי בימים האלה. כן. אז חשוב להגיד ביחס למה שאתם אומרים, שיש הרבה תולדה של אנשים שמקימים עסקים, יזמויות מגיל מאוד צעיר. הכי חשוב לי בעולם להגיד להם, כמו שאמרתי מקודם, שבעיניי המתכון להצלחה, ולעשות את זה נכון, זה לקחת אנשים
שעשו את זה לפניך, ולהיות תמיד, תמיד, תמיד מלווים, לא משנה אצלי, אצלכם, אצל קולגות שלנו, לא משנה, אבל לקבל עזרה, ולא לנסות כאילו ראש בקיר לבד. הסביבה שלנו גם, רגע, סליחה? הסביבה שלנו מראה מי אנחנו בסוף. נכון, זה השתקפות. ממי את מקבלת השראה? כי את לוקחת השראה אולי ממקומות מסוימים, וזה נותן לך גם את ה... בטוח, אנחנו כל הזמן נמצאים, אני ואיתי כל כמה חודשים, עכשיו עם הלידה ועם החופשה אחרי לידה, אנחנו קצת כזה בעצירה קטנטונת, אבל אנחנו כל הזמן יושבים, קובעים ביומן את החופשה הבאה שלנו, אנחנו מאוד אוהבים ללמוד ממנטורים בחול. מדהים. הבוטקאמפ של גרנד קרדון עוד מחכה לנו, קנינו כרטיסים עוד למיימי. וואלה. ואז נכנסתי להיריון, ואז ילדתי על זה. קצת היה יותר מורכב, אבל... יש נציגות לגרנד קרדון בישראל? פה בתל אביב. כן, יש נציגות של נועם שפלטר ואוהד, הם חברים מאוד טובים שלנו, מקסימים, הם עושים עבודת חסד איתם. את גם הולכת? לא, אני לא קשורה לנציגות, אני מאוד מאוד אוהבת ללמוד מהמקור, כי גרנד קרדון זה כאילו... כן. כמה לפגישה איתו, סתם דוגמה? אני לא יודעת. אנחנו לא הגענו עוד לפגישה איתו, אני חושבת שזה יכול להגיע עשרות אלפי דולרים, מאות אלפי דולרים. בוא נדבר על זה שאת עובדת ביחד עם בעלך, וזה משהו שהוא נראה לי מאתגר. זה אולי יכול להביא מאוד מאוד טוב, כי יש הרבה זמן לעבודה, ויש תמיד על מה לדבר, אני בטוח שתמיד יש לכם על מה לדבר בבית, אבל זה מאתגר. תראו, אני אומרת ככה, לעבוד עם הבן זוג שלך, זה או מתכון לגירושים, או שזה הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות. איתי הוא השותף הכי טוב שיכולתי לבקש. איזה יופי. באמת, כשנכנסנו, הרי דיברנו על זה שאתם שניכם אנרגיה שונה. כן. אני ואיתי זה אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו מאוד משלימים אחד את השני. איתי הוא טיפוס של אקסלים, מחשב, הוא היה מתכנת בגיל 10, הוא כאילו מאלה של... משימתי. מאוד משימתי, מאוד מדויק. אני בן אדם של אנשים, ואנרגיה, וחום, וחיבוקים, ואנחנו משלימים אחד את השני. היום יש לנו הבנה מאוד ברורה מה התחומי האחריות של כל אחד בעשייה. אנחנו משתדלים לא לזלוג אחד לשני לתפקידים. גם בבית וגם בעבודה. גם בבית וגם בעבודה. למה אתם לא מתנים למרות את זה? שאתם יודעים, איתי עושה הכל. גם בבית. כאילו יש כאלה שהבעל חוזר לעבודה אחרי שהאישה יולדת, ואז האישה בבית, והיא זו שקמה בלילות, ואצלנו זה כאילו, שנינו קמים בלילות, ושנינו מאכילים, ושנינו עושים הכל מהכל, ואני גם הנקתי עד עכשיו, אז כאילו הייתי שואבת בבקבוקים, ולא אעלה אתכם בדברים האלה, אתם עוד לא שם, אבל עושים הכל מהכל, ביחד. אנחנו מאוד מאוד מאוד... אותי מעניין איך כאילו לא מערבבים בין העבודה כן, ידעתי שאתה תשאל את זה, ברור. לחיים, ואיך מגיעים למצב כאילו שלא לוקחים חילוקי דעות, כן. שקשורים אולי לעבודה. הרי בטוח יש חילוקי דעות. תמיד יש, דרך אגב זה גם לא דבר רע, זה טוב. ברור. אבל איך מגיעים למצב שמפרידים, וזה לא נכנס גם לחיים האישיים, כי זה טריגר שיכול להשפיע בסופו של דבר. אז זהו, בתחילת הדרך היינו רבים הרבה יותר, כי אני חושבת שעוד למדנו... כאילו מה כל אחד יותר טוב, ואיך אנחנו עושים את החלוקת תפקידים, והיה שם הרבה יותר שיח כזה, שהיה גם נכנס הביתה, וזה לא עבודה מבחינתנו, וזה לא משהו קלישאתי שאני אומרת עכשיו, כי זה, אני רוצה להוציא מזה איזה סרטון מוטיבציה. זה באמת, לא באמת, כאילו זה לא עבודה מבחינתי, זה כאילו... אני קמה בבוקר, אני לא שבוזה, אני סופר נהנית ממה שאני עושה, אני יכולה לבחור היום בעסק שלי מה בא לי לעשות, ואני יכולה לצמוח ולגדול ולזרוק חצים לכל מיני כיוונים שבא לי. העסק שלי היום הוא מקום שמפריע אותי לצמיחה, אז זה אחד. ואנחנו ביחד בזה, ואנחנו כל אחד מאיתנו מושך לכיוונים שאנחנו יודעים שיפרו את איתי יותר, או שיפרו את ספיר יותר, ויש דברים שאנחנו גם נוציא בתוך העסק בנפרד, ואיתי יעשה דברים בעצמו בעסק שיותר מפרים אותו, ואני אעשה, ויש לנו קהל היום שבאמת לוקח כל דבר שאנחנו נוציא. רגע, איתי הוא כאילו מאחורי הקלעים, או שהוא גם מייצר תוכן? איתי הוא ממנכ"ל את העסק. אבל הוא מייצר תוכן? אבל הוא... לא כמוני, אבל יש דברים ספציפיים שהוא מאוד אוהב לדבר עליהם, נגיד עסקים הוא גם מאוד אוהב לדבר, אז יש דברים ספציפיים שהוא אוהב לקחת אליו. אולי נביא אותו לפרק הבא. לגמרי. אתם תראו שני דברים שונים לחלוטין. כאילו שוב, אנחנו נדבר את אותם דברים, אבל תראו את זה כאילו מאנרגיות שונות. רגע, הוא גם מעלה סרטונים לאינסטגרם ולטיקטוק וכאלה? פחות. פחות מעניין אותו להיות, זה אף פעם לא היה העניין שלו להיות הפרונט, והוא הרבה קופיס. לגמרי. למרות שעל הבמות, אם אנחנו נעמוד, הוא תמיד יעמוד איתי. כן. כאילו, כי אנחנו שנינו מאוד מאוד אוהבים את זה, אז אנחנו ביחד. אבל איך לא להביא את העבודה הביתה? אז אני אומרת, זה כאילו, זה לא עבודה, אז באופן טבעי אנחנו כל הזמן צומחים ומדברים, ויש לנו רעיונות, אבל אנחנו גם יודעים מתי, והיום זה זמן זהב,
הנה עוד משהו שילדים עושים, וזה טוב, שהילדות באות הביתה, בשעה 4:30, אנחנו כאילו, עד ההרדמות, שזה בדרך כלל שעה 8, אנחנו רק איתן. כאילו זה לא יהיה שם עבודה. וכאילו, והצוות עובד, והעסק עובד, ועדיין הכל ממשיך לעבוד. לגמרי, לגמרי. ומה התוכניות לעתיד, ספיר? לא עוד ילדים. לא כרגע, לא כרגע, לא. באמת שלא. מבחינת עסקים יש דברים שאת חושבת עליהם, יש כל מיני, אני בטוח שכאילו עוד 5 שנים היום את במקום אחר לגמרי, כאילו, בנוסף לעסק הזה. קודם כל, החזון שלנו, הכי גדול, זה באמת לקחת את האפליקציה של אקסטרבי, שזאת אפליקציה שאנחנו כבר שנים בונים אותה בהון עצמי. מה זה האפליקציה הזאת? אפליקציה שהיא מבוססת על טכנולוגיה של בינה מלאכותית, שמה שהיא עושה זה שנגיד, לא משנה באיזה סיטואציה ביום עכשיו אתה נמצא, אוקיי? עובר עליך כרגע לופ מנטלי שלילי, אתה רגע לפני רעיון עבודה, אתה עוד שנייה יוצא לדייט, רגע לפני אימון ואתה מחפש מוטיבציה, האפליקציה יודעת לתשאל אותך בצורה כזו שבהתאם למה שאתה עונה לה, היא מתאימה לך את התוכן שמדויק לך בדיוק לנקודה שאתה נמצא בה, וזה חוסך את המצב הזה שאתה נכנס לאינטרנט ואתה צריך לחפש את התוכן שכרגע אתה צריך, היא מגישה לך את התוכן, פשוט לתוך שאתה לא נתקל בתוכן מוטיבציה במקרה, כי הוא מקפיץ לך משהו מסוים, בדיוק, אלא מחבר אותך לסיטואציה שמתאימה עבורך. בדיוק, אז החזון שלנו זה לקחת את זה, והיינו לפני הלידה שלי, היינו בכמה מגעים עם כמה משקיעים, ולעשות לזה גיוס, ולהפוך את זה למשהו שהוא כאילו באמת חברת טכנולוגיה. מנוי חודשי שישלמו עבור... בדיוק. אנחנו כאילו, זה משהו מאוד חזק, קהלים גדולים, כאילו לעלות, נגיד הקהל, שמעתי, ההרצאה הכי גדולה שעשינו עד היום הייתה 1,000, ברור לי שאנחנו רוצים להגיע גם ליותר, כאילו 2,000, 5,000, 8,000, כאילו לפרוץ דרך גם בזה בארץ, כי זה משהו שהוא בחול כאילו ברור שעושים את זה, בארץ אנחנו מדינה קטנה, עוד לא היה עד היום מישהו שעשה בפני 8,000 איש למשל הרצאה. מה עוצר בעדך? יאללה. אין משהו שעוצר בעדי, לגמרי, זה עניין של סדר עדיפויות כרגע, ובגלל שאני אחרי לידה ואני עוד כן כאילו... דיברת על זה שמציעים לך מלא שיתופי פעולה, גם אני מכיר את זה, את הפניות האלה בוא נעשה, ולפעמים דברים, איך את יודעת למה להתייחס, למה לא להתייחס, מה מעניין אותך, מה... כן, אנחנו מקבלים המון הצעות לשיתופי פעולה, היום אני קודם כל, כאילו, היום אני בדרך כלל לבקש ממישהו, אם אני רואה שזה משהו שהוא מעניין אותי, אני אבקש, איך אני יודעת שהוא רציני? אני אבקש ממנו תוכנית עסקית. זאת אומרת, אני אומרת לו, יש לך רעיון? ככה את מסננת 80% מה... באמת, אני אומרת לו, יש לך רעיון? אתה רוצה כאילו שאנחנו נעשה משהו ביחד? אין בעיה, תגישי תוכנית מסודרת. תביא לי תוכנית עסקית מסודרת. איך אתה רואה את זה? מה אתה צריך ממני? איך אתה רואה את זה קורה קדימה? מה הצפי? מה זה? כמו שאתה אומר, 80% בנקודה הזו... הייתי עדין עוד. אין להם... כן. אין להם מושג מה זה תוכנית עסקית, והם לא יודעים על מה אני מדברת. היום מאוד חשוב לי לעשות שיתופי פעולה, שאני יודעת שזה, אחד, משהו שמעניין אותי, זאת אומרת שהיום נגיד, הרבה פעמים המחלקות אצלי קמו, מתוך זה שנגיד בן אדם שבא אליי לתהליך, וזיהינו שהוא סופרסטאר, באמת כאילו בן אדם שאתה רואה שאפשר לעשות איתו עסקים, ושהוא ישלים את החלקים שאנחנו כרגע פחות רוצים להתעסק איתם, אז נולדו לי מחלקות מתוך זה, או רעיונות לעסקים נוספים, אבל לרוב אני באמת אחפש אנשים שאחד, יש להם את המיומנויות העסקיות הנדרשות, ואני לא צריכה בהכרח לגדל אותם כרגע, כי אין לי פשוט את הזמן לגדל עכשיו. את האנרגיה. בדיוק, אין את הזמן, את האנרגיה לגדל אנשים, ומנגד אנשים שישלימו אותי במקומות שאולי אני לא בא לי להתעסק איתם עכשיו, והם יביאו את זה, וגם שזה יהיה בסוף משמעות ורווחי. חשוב לי גם לציין בדיוק את העניין הזה, מה שאת אומרת פה, זה שהרבה אנשים מסתכלים על על כל השוק, על מה שהם מתעסקים בתחום עיסוק שלהם, כעל תחרות, ומפחדים מהתחרות הזאת, וזה בדיוק הזמן לבוא ולהגיד שיש מספיק שפע לכולם. נכון, חד משמעית. שאני אישית מסתכל על המתחרים שלי, ממש כקולגות, ולא כמתחרים. לגמרי. כי בסוף זה גם עניין של תודעת שפע, וככה גם אנחנו כבעלי עסקים תופסים מעצמנו בהרבה יותר. נכון. וזה גם מה שאנחנו משדרים לקהל שלנו. לגמרי. אני מאמינה בזה מאוד, לבוא מתוך שיח שהוא כאילו מאוד קטן ומפחד ותחרות, זה רק מייצר רגשות שליליים, ואתה רק נכנס לחוסר יצירתיות וחוסר שפע, ולהפך. כמה שהמתחרים שלי מביאים את המודעות החוצה יותר למה שאנחנו עושים, ככה לי יש יותר לקוחות רלוונטיים שאני יודעת שאני יכולה לעזור להם. אנחנו תמיד קוראים לזה, זה כאילו, זה האורגיה של ההתפתחות האישית, זה האורגיה של המנטורים, כי כולם עוברים, כולם עוברים אצל כולם, וזה בסדר. בטח. מישהו למד פה, עשה תהליך מדהים, או לא מדהים, לא משנה, עכשיו הוא בא לפה, כאילו, אני לא עשיתי
צומחים, ככה צומחים. גם לכל אחד יש את הצבע שלו, בסוף זה בדיוק העניין, זה בדיוק המוטו, אנשים קונים מאנשים, כל בן אדם שהוא מסביר את המסר בצורה שהיא שונה, ככה זה מחלחל גם לצד השני. בדיוק, אין עם זה שום בעיה, להפך. כן, למצוא כל הזמן ולהבין מה הבידול, דיברנו על זה, מה הבידול שלך ספציפית, בתוך שוק שמלא במתחרים, ושוק שמלא בסרטונים, ולהבין כל הזמן מה אתה מביא שונה. ממש. זה כאילו ברור, ולרוב זה יתבסס באמת עליך, על הסיפור שלך, על מי שאתה, על הייחודיות שלך, אבל לבוא מתוך הבנה שהעולם הזה מלא באפשרויות, ובואו, אנחנו מדברים רק על השוק הקטן שלנו, של ישראל. ואת חושבת לצאת החוצה לעולם? אנחנו מאוד רוצים להגיע עם האפליקציה גם לעולם. לא, מבחינת אבל הבית ספר, ומבחינת המכללה, וזה גם להגיע לתרגם את התכנים, להעביר הרצאות בחו"ל. לפני הקורונה, היה לי ממש, היינו אמורים לעשות איזה שיתוף פעולה עם מישהי מטקסס, וכאילו זה הלך לשם. זה נמצא ב-back of my mind, אני כאילו עוד מרגישה שעוד לא מיצינו את המקסימום פה בישראל, ואם אנחנו רוצים לעשות צמיחה, אז אנחנו נלך דווקא עם עסק טכנולוגי לחול, כי שם יש סקיילים הרבה יותר גדולים שאפשר לעשות, אז כאילו... מכפילי רווח גם הרבה יותר גבוהים. בדיוק. אז אנחנו... מה באמת היה בקורונה, איפה זה פגש אותך? כי זה בטח גם שינת העסק, הפך אותו יותר הקורונה הייתה עד אותם ימים השנה הכי טובה שהייתה לנו בעסקים. המון זמן רציתי לעבור מפרונטלי לדיגיטלי, ועד הקורונה לא העזתי, הגעתי למצב של שחיקה, הייתי מרצה 3-4 פעמים בשבוע לפני הקורונה, קורסים, סדנאות כל הזמן, וידענו כבר ש-no more, כאילו אי אפשר יותר שזה יהיה ככה, צריך לעשות איזשהו שינוי, הקורונה באה כמו, כן, כפפה, כמו מכה לפרצוף, שהיא פשוט אילצה אותנו להפוך להיות דיגיטליים, ולייצר עוד תכנים. יש שם קורסים דיגיטליים או ש... היום יש לנו, היום המכללה היא פועלת בקונספט מאוד היברידי, זאת אומרת, יש לי היום לימודים, שנגיד המחלקה של ה-NLP שלנו עובדת רק בזום, זאת אומרת, אנשים לומדים דרך הזום. השקעות ערך זה גם וגם, זה דיגיטלי ויש גם זומי. עסקים למעשה היום זה המחלקה היחידה, שיש לנו בו מגע פרונטלי עם אנשים. כל שאר המחלקות, כי אחד אנחנו מרגישים אנשים משלמים הרבה מאוד כסף, הם באים לעשות צמיחה בעסק שלהם, אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים לתת שם את ה-1000% פרונטלי, את התחושה, את המגע, ויש כאלה שמעדיפים גם שלא, שהם עושים את זה בזום, כי אין להם כוח לנסוע. כשאת אומרת בזום, יש לך בעצם את המנטוריות שלך, שגם מעבירות להם את התכנים בזום עצמו. אז כן, יש לנו, כשבן אדם נכנס אלינו לליווי עסקי, זה גם ליווי שהוא... כאילו one on one, בין אם זה אחד על אחד פרונטלי, או בין אם זה בזום, אבל יש גם כל הזמן, זה הקהילה, כל הזמן אתה נכנס להדרכות שיש, ומפגשי קהילה, ויש לנו גם קורס שהם לומדים על בסיסו את כל הידע העסקי שלנו, זה כל הזמן לבסס להם גם את האינטליגנציה העסקית, אבל גם לתת להם את הפרקטיקה. זה לא להשאיר אותם רק ברמת הידע, זה לתת גם את הידע, אבל גם את הביצוע. לא רוצה, מגיעים אליי הרבה אנשים שיש להם המון ידע, אבל רמת ביצוע שואפת לאפס. אז כאילו, או כאלה שיש להם ביצוע מטורף, אבל הם יורים חצים לכל הכיוונים, ורמת הידע שלהם שואפת לאפס. חייב שיהיה הלימה, הלימה בין שני הדברים האלה, כי בעיניים שלי זה מה שמייצר הצלחה בסוף. אני רוצה גם לשאול אותך את השאלה, לדעתי הכי חשובה, שהרבה אנשים כאילו, אתה יודע, דיברנו על זה שבתחילת הפרק, על הקטע של התודעה, עם קטע של NLP והכל, אבל כיותך מתעסקת בזה, ובאמת מנטורית ענקית בארץ, בכל מה שקשור ל-NLP, מכללה מאוד מאוד גדולה. עד כמה זה חשוב לבן אדם, הדבר הזה שנקרא NLP? מה זה בעצם NLP? הופה. כן. אז קודם כל, NLP, ראשי תיבות של זה באנגלית, זה Neuro-Linguistic Programming, שזה בעצם אומר תכנות עצבי לשוני. אנחנו מבינים היום שאם אני אעשה את זה קצר, כדי שאני לא אעשה לכם סשן של NLP פה, אבל אנחנו מבינים היום שצמיחה, לא משנה איזה צמיחה, היא קודם כל מתחילה מצורת המחשבה שלנו. נכון. זאת אומרת, גם היום כשאני מלווה עסק, או מלווה מרצה, או לא משנה מי אני מלווה, אנחנו קודם כל הבסיס בעיניים שלי של צמיחה, זה לבדוק מה בדפוסים, דפוסי החשיבה שלו היום, מעכב אותו ומונע ממנו לראות תוצאות שישתקפו החוצה כלפי חוץ. תמיד אני אתחיל מהפן המנטלי, עוד לפני שאני בכלל אזרוק על בן אדם את כל המיומנויות הטכניות והמקצועיות והעסקיות שצריך להיות חד לו. משמעית. אז NLP למעשה זה להבין איך היום אנחנו מתוכנתים.
איך תוכנתנו מההורים שלנו, מהעבר שלנו, מה גרם לנו היום להיות עם דפוסי, למה בן אדם אחד מאמין שכסף לא גדל על העצים, ואחד מאמין שכסף נמצא בשפע ויש אותו ורק קח אותו, אחד מאמין שלהיות עצמאי זה מסוכן, ואחד מאמין שעצמאות ועסק זה מקור לצמיחה. למה? מאיפה זה בא? אנחנו מבינים את המקור של מאיפה זה בא, מאיפה הדפוסים האלה מגיעים, ואנחנו מבינים שעם הכלי הזה של ה-NLP, ועוד הרבה כלים מהממים שיש היום לצמיחה, אנחנו יכולים, המוח שלנו הוא גמיש, אנחנו יכולים לשנות את הדפוסים האלה, ולייצר שינוי שיתבטא גם בעולם הפנימי, שישתקף לעולם החיצוני. זה חשוב לדעתך לכל בן אדם NLP? זה הדבר, אני לא יודעת אם עכשיו בהכרח הייתי שולחת כל בן אדם ללמוד NLP, אבל כן הייתי שואלת... למי שרוצה להיות עצמאי, למי שרוצה שיהיה לו תודעת שפע, למי שרוצה שיהיה לו... אז הוא חייב שבתהליך שהוא ייקח כדי לקבל עזרה, ייתנו לו גם מענה מנטלי. חייב. כי אי אפשר היום לבנות משהו גדול בעולם הזה, אם אנחנו גם לא נסתכל מה בתוכנו, בצורת החשיבה שלנו, דופק את זה. כן, אז אוקיי, אז בואי נדבר, ספיר רגע על אני רוצה להגיד לך בכוונה על כל העניין הזה של היית ברשת, זאת אומרת, היית זה משהו שהוא... מאוד מאוד נפוץ היום, והרבה אנשים מפחדים לייצר סרטונים ובאמת להיחשף ולהראות את עצמם בגלל אותם האייטרים שהם בסוף מותחים ביקורת על עצמם ולא על אותם אנשים. או מוצאים פשוט, אני חושב, מרמור ותסכול. אני אף פעם לא הגעתי למצב שאני מגיב למישהו משהו רע. לא קרה לי בחיים, באמת. ואני חושב, עזוב, אני חושב שכל מי שמגיב משהו רע, זה יותר קשור אליו, הוא פשוט או ממורמר או מתוסכל, וזה קשור רק אליו, זה לא קשור בכלל למי שהוא מגיב לו. חד משמעי מותח ביקורת על עצמו. גם כשאני רואה דברים שלא מוצא חן בעיניי, אני כאילו מתעלם, בסדר, מדפדף הלאה, למה להשקיע אנרגיה? יש לנו זמן עכשיו גם להיכנס, להגיב למישהו משהו שלילי. אני גם מעריך כל בן אדם שעושה משהו, שלא, בכיף, הכל טוב, למה צריך את האייט הזה? אבל זה טוב לנו בעצם, זה מעולה לנו. אז זהו, אז כאילו, קודם כל ברור, אני חושבת שלאורך הדרך, כמעט על כל סרטון שלנו שהגיע למאות אלפי צפיות, או מיליוני צפיות, אתם תיכנסו ואתם תראו 50% אנשים שהם מעריצים ואוהדים, ו50% אנשים שהם כאילו... אפילו יותר, אפילו 80%. מה שאתם רוצים אני שמעתי, על השורש שלי בשיער, על זה שאני צועקת, על מה שאתם, באמת, על חולצה שלבשתי, מה שאתם רוצים שמעתי. היום זה כבר לא חודר. היום זה כבר לא חודר, חד משמעית להפך, אני חושבת שכמה שאתה תטוס יותר מעל הרדאר, אתה צריך לקחת בחשבון שאתה תשמע אנשים שזה לא יבוא להם בטוב, וזה גם הפרמטר הכי טוב בשבילי, שאני מייצרת איזשהו משהו פה. עכשיו, אני לא מאלה שהם מתסיסים לאומיים, זאת אומרת, יש כאלה שכל סרטון שלהם זה במטרה לייצר פרובוקציה, ופרובוקציה קשה כדי לייצר את ההד סביב זה. אולי לפני 8 שנים, 9 שנים, זה היה יותר חשוב לי. היום, בעיקר חשוב לי, זה להביא את עצמי במקסימום ערך שאני יכולה להביא לאנשים, כן, לפעמים זה יהיה לא פוליטיקלי קורקט, ואני אגיד את מה שיש לי להגיד, גם פה אמרתי את זה, אני מאוד עומדת מאחורי מה שיש לי להגיד, אבל צריך לקחת בחשבון שכשאתה בוחר לצאת לרשתות החברתיות, ולעשות את זה ביג טיים, כחלק מהעשייה שלך, חלק מזה יהיו הייטרים. אז תני טיפ לאנשים שבאמת הולכים לעלות סרטון בפעם הראשונה ואולי לקבל, זה מה, איך מתמודדים? איך את תתמודד בפעם הראשונה? איך ידעת לעלות את עצמך מעל הדברים האלה? לא להתייחס, לא לקחת ללב. קודם כל לשנות את הצורת חשיבה שלי בקשר לדבר הזה. זאת אומרת, להבין שאם אתה מקבל ביקורת ברשת, זה רק אומר שאתה מגיע ליותר אנשים, וזה אומר שאתה מייצר פה משהו משמעותי. הנה דיברנו מקודם על מנטלי, אז במקום להסתכל על זה כמשהו שלילי, לתפוס את זה כמשהו שהוא בכלל חיובי, כאילו זה אומר שאני עושה משהו משמעותי, והנה למישהו אשכרה אכפת לו עד כדי כך, שהוא נכנס לסרטון, והשקיע את האנרגיה כדי להגיב לי עכשיו משהו שלילי. אז בסך הכל סימן, אני מוחאת להם כפיים שהם אומרים לי שמישהו כתב להם משהו שלילי. ברור. מדהים, יופי, אנחנו עולים מעל האמא אבא שלכם שצופים לכם בסרטון, יופי, סוף סוף מישהו נוסף. גם חשוב לציין שזה משהו שצריך גם לקחת אותו בחשבון, ברגע שמייצרים תוכן וברגע שגם נחשפים, קודם כל זה להירתם למען עצמנו, וככל שנחשפים לכמה שיותר זוגות עיניים, גם נחשפים לכמה שיותר אנשים שהם לא רלוונטיים, ואסור להתייחס אליהם, צריך להתייחס לאנשים הרלוונטיים. נכון, ובאמת זה כמו שאתה אומר, להבין גם איפה אני משקיע את האנרגיה. בדיוק. אם תשקיע את האנרגיה באנשים גם בעסקים זה ככה, לא משנה מה אתה תעשה וכמה טוב אתה תהיה, יהיו את הכמה אחוזים הבודדים שהם יבקרו אותנו, שלא בהכרח יהיו הלקוח האידיאלי שלנו, שלא בהכרח יהיו ההצלחה הכי אדירה, ואז אתה כל הזמן שואל את עצמך, איפה אתה משקיע את האנרגיה? בכל ה-99%
עושים דברים מדהימים ומצליחים, או ב1% שכותבים לי את המשפט הזה, אוקיי, אז יש דברים שכתבו לי ולמדתי מזה, ולקחתי, וזה היה מדהים, וזה הביא אותי לרמה הבאה שלי. למעשה, הרבה פעמים, דווקא מהביקורת שכתבו לי לפעמים, נגיד בהדחיה שלי, בתחילת הדרך, למדתי והסתכלתי איך אני יכולה לשפר, וזה הפך אותי לפרזנטורית טובה יותר, אבל היו גם דברים, שזה כאילו לא משנה כמה טוב אני אעשה, פשוט יהיה לאנשים מה להגיד, אז איפה אני משקיעה את האנרגיה? בלנסות להילחם באנשים האלה, או לקחת את האנרגיה הזו ולהשקיע אותה בעשייה? יש משפט שאני אומר אותו קבוע, גם נראה לי בכל פרק אמרתי את המשפט הזה, אתה יודע? גם אני אומר את זה בכל שיחת מחירה שאני עושה עם לקוח, שאני מאוד אוהב להגיד אותו, והוא ידוע ב-NLP, איפה ששמים את התשומת לב, ושם האנרגיה הולכת, חד משמעית, נכון. וזה באמת נכון, וזה משליך על כל דבר, בין אם זה בעסק, בין אם זה בזוגיות, בין אם זה בחיים עצמם. אני רק יכול להגיד שבכל ההיבט של לקוחות וביקורות ותגובות, אין 100%. נכון. אין 100%, וזה מה שאני אומר לאנשים, אל תחשבו שיהיה 100% מושלם, אל תחשבו שיהיה 100% שביעות רצון, ו100% מרוצים, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין. זה חלק מצמיחה. מה התדירות שאת מייצרת תוכן ברשתות החברתיות, שאת מעלה סרטונים? לרוב, סטורי כל יום. סטורי כל יום כמה בערך פחות או יותר, פלוס מינוס? תמיד יהיה לי באזור 5-6 סטורי לפחות. את כאילו בראש, בתודעה, אני חייבת לשתף את העוקבים שלי, שעוקבים אחריי, שעשו לי פולו, כל העוקבים היקרים, לשתף אותם ביום יום שלי כדי להזין אותם בתוכן. כן, כאילו להראות להם מה קורה, כי כל הזמן יש עשייה, והמנטוריות נפגשות עם אנשים, ויש כנסים, וכל פעם קורה משהו לשתף, אבל גם משתפת בתהליכים שלי, אמרתי לכם, אני 5.5 חודשים אחרי הלידה, כבר ירדתי 7 קילו, אז אני גם עושה ספורט וכושר, ומשתפת גם, אני מאוד מאוד חולשת על הרבה תחומים בחיים שלי. אז סטורי זה כאילו כל יום, כמובן. זה כאילו כבר כן, זה כאילו חלק ממי שאתה. כן. אבל יש לי גם מנהלת תוכן, שמעלה את התוכן באופן קבוע, ימים שאם אני לא מצליחה להגיע, אז תמיד יעלה תוכן, כי יש מישהו שיושב על זה. כל יום עולה סרטון? היו לנו תקופות שכל יום היה עולה סרטון, היו לי תקופות ש3 פעמים בשבוע עולה סרטון. אנחנו כל הזמן בוחנים את מידת ההשפעה של זה. כי את בעצם, את בסופו של דבר המותג, רוב העשייה זה את, נכון? היום הכל קם ונופל עלייך, כאילו, את הדמות המרכזית. אז משקיע המון במיתוג שלך ובמיצוב שלך, ונורא חשוב לשמור אותך גם בתודעה בסופו של דבר. תראה, היום, אם היית לוקח אותי כמה שנים אחורה, אז זה היה שיח של אם ספיר כאילו לא נמצאת, אז אני לא באה. אבל היום, אני אמנם בפרונט, אבל התהליכי מחירה שלנו הם לא מכוונים אליי. זאת אומרת, הם כבר מכוונים לסיסטם, לשיטה, למה שעבד לי כדי לבנות את הדברים, מה שעזר לי לעמוד על במות, מה שעזר לי להגיע לעסקים שלי, מה שעזר לי להגיע לצמיחה. היום אנשים באים והם קונים את התהליכים, זאת אומרת, את מה שעזר לי להגיע לתוצאות שאני רוצה. זה לא מבוסס רק עליי. כי את מוכרת את זה נורא טוב, את בעצם לא מוכרת את זה. את מוכרת את עצמך. את נותנת את הערך המוסף לבן אדם, שכאילו, זה לא משנה כמה כסף הוא יוצא מהכיס, הוא יודע שברגע שהוא מגיע אלייך בגלל אני מאמין שלך, נכון. ככה הוא גם יקנה ומן הסתם, הוא גם יגיע לתוצאות עתק. כאילו שאתה עם ילדים, אתה חייב להבין שאם העסק יהיה מבוסס רק עליך, זה מתכון בכלל, עזוב רק ילדים, עזבו, כאילו באופן כללי, כמתכון לצמיחה. אתה לא יכול שהעסק יהיה מבוסס רק עליך, והייתי... זה מגביל אותה. בנקודה מסוימת, הייתי חייבת לייצר איזשהו תהליך של ההצלה כמובן של תהליך המחירה, או ההצמדות עליי כגורם של קנייה, כי אתה לא יכול לצמוח ככה. כאילו היום אנשים קונים, כי הם קונים את המותג, הם קונים את השיטה, הם קונים את זה, ויש לי צוות שהיום אפילו עושה יותר טוב ממני את מה שאני הייתי עושה. איפה את רואה את עצמך עוד 5 שנים, עוד 3 שנים, מה המטרות? אתם מציבים כל שנה יעדים, מטרות, יושבים, מתכננים? אנחנו מאוד מאוד משתדלים שיהיה לנו מטרות לכל רבעון בעסק, וכמובן חזונות יותר גדולים שדיברנו עליהם מקודם, בין אם זה הקהלים, בין אם זה האפליקציה והכל, אבל אנחנו כל הזמן רבעונית מציבים לעצמנו יעדים של שיווק, של גיוס, של מחירות, ובקרה כמובן כל הזמן על היעדים האלה. זאת אומרת, אני יודעת שעכשיו אני מתמקדת במשפחים מסוימים, ועכשיו אני מתמקדת בגיוס ספציפי של עובד מסוים שאני צריכה, והגדלה מסוימת של תהליכי המחירה אצלנו, ואנחנו מודדים את עצמנו כל פעם, כדי לראות איך אנחנו גודלים, מה אנחנו צריכים לשנות, מה עובד, מה לא עובד, כל הזמן עם תוכנית. זה לא פשוט גם לגייס, גם להכשיר, גם לאתר, גם לראות שהכל תקין, גם לטפל בלקוחות. את מרגישה שבאיזשהו מקום את מגיעה למסע נפשית נורא גבוהה, היו לך את הימים האלה, או שכאילו היום כבר הכל
בסבבה וזורם וכאילו... אם היית לוקח אותי איזה כמה שנים אחורה, אז אני חושבת שהפרי קונטרוליות שלי של להיות בשליטה על הכל היה הרבה יותר חזק, ממש. והיום הגיוסים שלי הם גיוסים מאוד חכמים בהיבט כזה שמאוד מאוד חשוב לי להביא אנשים שהם ייקחו ממני את מה זאת אומרת, הם יהוו גם כוח של ניהול. בטח. זאת אומרת, היום אני יכולה, כאילו המחירות אצלי, אני נכנסת בסוף יום, גם לא כל יום, לפאוורלינק, ל-CRM, הפיירברי כבר קוראים להם היום, שלא יחסו עליי שאני עדיין קוראת להם פאוורלינק, הם כועסים שאנחנו קוראים להם עדיין פאוורלינק, ואני נכנסת ואני רואה את הלוחות בקרה, אבל יש לי את המנהלת שעושה את זה באופן קבוע, ומבקרת את מה שקורה, אבל אין לי היום את המאמץ, כאילו יש דברים היום בעסק, שכאילו אין לי את לא מודעת אין לי אינגייג'מנט איתם אבל היום. אבל בלגייס את האנשים, זה עובר דרכך. חייב. את לא יכולה להכניס מישהו, לא אני יהיה לפחות מישהו, יכול להגיד על נכון. עצמי, אני לא אכניס בחיים נכון. מישהו לארגון שהוא לא עובר דרכי. חד משמעית. ברור. עד כמה קשה לך לגייס לפעמים למקום מסוים, או כמה אנשים את פוגשת ומראיינת עד שאת בוחרת את הבן אדם ספציפי, שאיתו את מחליטה להתקדם לרעיון שני, לגיוס, כן. להתחלת עבודה. אז באמת חשוב להגיד שהיום תהליכי הגיוס שלנו הם מאוד מדויקים, זאת אומרת, אם פעם הייתי לוקחת אנשים שיש להם רק מוטיבציה, וגדלו אצלי באיזשהו קורס, והם נורא כאילו... ג'וניורים? ג'וניורים, בול, ואז הייתי משקיעה המון באמת בהכשרה שלהם, והייתי צריכה גם לתת שם המון פן מנטלי. והיום אין לך זמן. היום אין זמן, העסק לא שם. בסדר גמור, אבל זה צמיחה טבעית. ברור. וטרנספורמציה שהיא הגיונית. היום תהליכי הגיוס שלנו מאוד מדויקים, זה יתחיל קודם כל בזה שאנחנו נשב ואני ואיתי נאבחן מה בדיוק אנחנו צריכים, ואנחנו גם לא נאבחן את זה לבד, לרוב הצוות ישקף לי. מה חסר, מעבודה מהשטח, תכלס, ספיר, זה חסר, פה יש לנו צוואר בקבוק, הם נותנים לי את כל הדאטה, ואז אנחנו יושבים ובונים את המשרה שאנחנו רוצים לגייס, ואז היום באמת בגלל שיש לנו קהילה מאוד גדולה, אז מספיק שאני יוציא מייל לרשימת תפוצה, ואני מקבלת באמת מאות של קורות חיים. ואז מה עושים? איך מסננים? איך בוחרים? זה החלק הקשה. אז הם חייבים למלא שאלון אצלנו. יש כאילו כמה שלבים, עוד לפני שהם בכלל מגיעים לשיחת טלפון, הדף של הפירוט משרה, ואז הם ממלאים שאלון, שהשאלון... תני לנו כמה נקודות, כמה דברים, כי אני הרבה מאוד פעמים קולגות בתחום אומרים לי, איך אתה מגייס, איך אתה עושה את התהליך, ואני מסביר להם כמה הסינון הזה שתעשה אותו, נכון. כמה שהוא יהיה יותר מדויק ויותר ארוך, בסופו של דבר יביא לך את התוצאה שאתה רוצה. כן. אז איך אצלכם את בוחרת, את מתמודדת עם הרבה מאוד אנשים? אז לרוב, באמת כמו שאמרתי, כשהוא מגיש לי קורות חיים, הוא חייב להגיש לי קורות חיים ביחד עם טופס של גוגל פורמס פלוס משימת בית. פיילוט, חייב. מדהים. זאת אומרת, אין דבר כזה שבן אדם... איך אני שמח לשמוע את זה? כי זה בדיוק כמו אצלנו. בול, כאילו, קודם כל יש לי את הטופס, ששם אני שואלת את השאלות שמעניין אותי לדעת, בהיבט של ניסיון, בהיבט של מאיפה הוא מגיע, בהיבט של, אוקיי, דברים ספציפיים שאני רוצה להבין, אבל זה תמיד יהיה גם עם איזושהי משימה, שאני... בהתאם לתפקיד. בהתאם לתפקיד, בדיוק, שאנחנו... ואז יש סינון ראשון של מיכל, שהיא מנהלת המכללה, רעיון ראשון. היא מסננת טלפונית סינון ראשון, עובר לאיתי סינון שני, מי שכבר מגיע לפגישה איתי ועם איתי ביחד, זה כבר סינון שלישי. כן. ואז אני צריכה לתת להם את הגושפנקה, שזה באמת זה, ואני רוצה להגיד לכם שעד היום ברגע שעלינו רמה עם הצורת גיוס שלנו, בשנה, שנתיים האחרונות, הגיוסים פגז. אנשים כאילו... האימפקט של גיוס נכון, של טיוב נכון, של עבודה הזאת, של כמה שתעשה את זה יותר קשה, זה יחזיר לך כל כך הרבה אחרי זה, אתה תימנע מכל כך הרבה עוגמת נפש, שאת בטח מכירה. וואו. והכל מתחיל ונגמר פה בהצלת סמכויות. כן, אתה צריך להביא כוח, הון אנושי טוב. בדיוק. אין דבר יותר מבאס, ובואו כולנו יודעים את זה, לייצר תהליך הכשרה לבן אדם, ואתה משקיע ותן את הנשמה, וחודשיים אחרי זה, הוא עוזב. אז כאילו, כל העבודה המקדימה הזו מראש, תגרום לזה שאנחנו נביא את האנשים הנכונים, שהאנשים הנכונים גם לרוב יהיו אפילו, באמת אני אומרת לכם, יותר טובים מאיתנו. ברור, וזו המטרה. אנחנו לא צריכים להיות האנשים הכי חכמים בחדר. חד משמעית. מישהו שהוא יותר טוב ממני, שעושה את התפקיד יותר טוב ממני, שמביא רעיונות יותר טובים ממני, שיכול לקחת את העשייה שלי בעוד 1000 רמות. הצוות שלי היום הוא ממש כאילו
אחד כאלה אנשים. איזה כיף זה להיות היום במקום הזה שאת נמצאת בו, שהגעת ולמדת ועברת וחווית, שאת יכולה להסתכל על דברים מנקודת מבט כזאת, כמו שסיפרת כרגע, שלא היית שם בעבר. היום כיף לך, את כאילו את כמה את שמחה, את גם עם נורא ביטחון, שאת יודעת מה את עושה, נכון? את מרגישה את זה כאילו? בטח, אני רוצה להגיד לכם, לשבוע שעבר, לפני שבועיים, היה לנו ישיבת צוות, וכולם יושבים, ואתה, נכון, יש את הפעמים האלה בחיים שאנחנו כאילו מסתכלים מהצד, כאילו פתאום אתה כזה יוצא מהסיטואציה ורואה את מה שקורה. בדיוק, ואז אתה מסתכל, ואתם יודעים, לפעמים בתוך השוטף, וחיים, וילדים, ועשייה, ואז פתאום אתה רגע עוצר, ואתה מסתכל מהצד, ואתה אומר, בונה, אותה ילדה, בת 23, שהייתה עם מינוס בבנק, שאף אחד לא האמין בה. מה היא בנתה? האנשים האלה. שמאמינים באותה שליחות שאני מאמינה בה, שכולנו נורים לאותו כיוון, שמחויבים, והלקוחות שמעריכים, והתהליכים, ונכון, לא הכל מושלם, וכל הזמן עובדים ומשפרים, אבל יש פה משהו שכאילו אני אומרת, אני תמיד שואלת את עצמי, ספיר, אם עכשיו זה היה היום האחרון של החיים שלך, שלא נדע, כן, שנחיה עד 120 בבריאות, אבל היית מסתכלת אחורה והיית בחרטה, וכל עוד אני אומרת לעצמי, לא, או וואו, מה השגתי עד הלום ואיזה מדהים זה, אני יודעת שאני בכיוון הנכון. איזה כיף. את מדהימה ובאמת, באמת, באמת. אתם מדהים, איזה כיף, אפשר כאילו להמשיך לדבר פה שעות, והיה לנו פרק אני גם מזדהה נורא עם התהליך שעברת, והמקום שאת נמצאת בו. כן. זה כיף, זה כיף ממש. לפגוש אנשים שהם כאילו עושים ויוזמים, והגיעו לתוצאות מהממות בחיים, זה כוח. בטח, זה כאילו מדבר, וזה סיום מוחות אחד גדול. כן, זה כאילו זה טבעי, ככה אנחנו יכולים לדבר גם עוד אז לסיכום, אני רוצה שתתני לנו פה טיפ, את הטיפ הכי גדול שאת יכולה לתת לנו פה, לעידן הנוכחי גם. לאותם בעלי עסקים, לאותם אנשים שמאזינים לנו עכשיו, בדיוק לעידן הנוכחי. שוט, שאלך. אני חושבת, אני אחזור עוד פעם על מה שאמרת, כי זה באמת הדבר שאני הכי מאמינה בו. מגיעים אליי גם חבר'ה צעירים בגילי 20 פלוס, אבל גם אנשים שהם כאילו כבר עברו את ה-40, 50, 60. יש היום ים אפשרויות בחוץ. נכון. אתה יכול ללכת ל1,000 כיוונים, ולעשות את הדברים ב1,000 זוויות. אני מאמינה שאם אתה רוצה לבנות משהו גדול בחיים האלה, שישאיר חותם פה, ואיזושהי מורשת, או איזשהו עסק, או רעיון, או משהו גדול, לא לעשות את הדברים לבד. לא לעשות את הדברים לבד. אני היום בכל תחום, יש לי מטפלת שעוזרת לי בפן האישי, מטפלת מנטלית שעוזרת לי בפן האישי, יש לי יועץ מס שעוזר לי, כאילו, אני לא מנסה. בכל מאמן יש מאמן. אני חושב שבכללי את מאמינה גם בשותפויות, כי את שותפה בסופו של דבר של בעלך, ואתם עושים את זה ביחד. נכון. כל החלטה בטח מתקבלת גם ביחד. לגמרי. וזה משהו שנורא עוזר, גם לי יש שותף בחברה, שאני רוב ההשקעה שלי שם. כנ"ל גם לי. וזה בסופו של דבר, אני גם חושב שלהביא עוד בן אדם שאיתך, עובר איתך דברים מסוימים שבונים את שניכם ביחד. איך אנשים עושים את זה לבד? זה... נכון, כאילו אנחנו אנשים של לעבוד ביחד, כאילו... הם לא רוצים לשחוק ברווחיות. הם אומרים לעצמם, אני לא רוצה לשחוק ברווחיות, אני רוצה את כל הרווח לעצמי, אבל הם לא מבינים שבסוף... לטווח רחוק זה כאילו, זה המחסום, בדיוק. אני שותף בחברות שיש שם גם 4 שותפים, ברור. זה אי אפשר, כאילו, הערך המוסף שכל אחד נותן גדול, והופך את זה להיות משהו הרבה יותר גדול. נכון, נכון. ספיר, את מקסימה. איזה אלופים! ואת מהממת, ואת מאוד מאוד כיף לארח אותך. את השראה, באמת, בכלל, לכל מי שבתחום העסקים, השראה, שעשית משהו לבד, וגם למין הנשי ספציפי זה בכלל... נשים, תעשו! יאללה, תתחילו להתעורר. היו פה באמת נשים בודדות, היה פה רק איזה פרק... שירן. כן, נראה לי ראיתי בעיקר גברים פה אצלכם גם, כמו בהרבה מקומות. כן, אז אני אומר שזה בכללי... עכשיו פתח לנו פה דלת. אז איזה כיף, באמת. תודה רבה, ספיר. תודה. תודה שהייתם איתנו. מוזמנים לשמוע אותנו גם בספוטיפיי, גם באפל פודקאסטס וגם בגוגל פודקאסטס. אפשר למצוא את כל התוכן באתר שלנו bizcast.co.il וברשתות החברתיות.